פרק מספר 14 במסע שלי עם נתן גול שאני יוצא לדרך. חברים יקרים, רגע לפני שנתחיל את הפרק הזה, אני ממש אשמח אם תירשמו לערוץ ותיתנו לייק, באמת מבחינתכם זה שנייה, אבל רק כדי שתבינו, בסרטון האחרון שהעליתי, הגענו נכון לרגע זה ל-3,580 צפיות, מתוכם רק 204 צופים עשו לייק, זה כל כך קצת, אתם לא יודעים כמה זה חשוב, זה בעצם מה שמפרסם את הסרטונים, מה שדוחף אותם קדימה, באמת, מבחינתכם זה שנייה לרדת למטה ולעשות לייק, מבחינתי זה שווה את כל ההשקעה, ורק כך אני אוכל להמשיך. בכל מקרה חברים, בקרוב הולך לצאת כאן בערוץ משהו מטורף שלא היה כמותו ביוטיוב ישראל, יש למה לחכות, אבל בינתיים בואו נתרכז בנתן גולשן, ובואו נתחיל את המשחק הראשון, משחק נגד הפועל כפר סבא, משחק בית. באמת עד עכשיו אנחנו בעונה אישית יחסית טובה, מגיעים למספרים יפים, נותנים אחלה של עבודה, אבל ברמה הקבוצתית זה לא מספיק טוב, אנחנו חייבים להתחיל לנצח באופן רצוף. אני רוצה לקחת פה אליפות, להילחם על המקום הראשון, כרגע זה לא נראה שזה בכיוון בכלל. מבחינתי, בואו נתחיל רצף ניצחונות וננצח את המשחק הזה. דקה שמינית, הזדמנות ראשונה של כפר סבא, הכדור הזה עולה ורייכרד נוגע שם, קרוב מאוד, וואו, איזו הזדמנות. דקה 12, אולי נראה פה הזדמנות ראשונה שלנו, גולדשן מבקש שם את הכדור, מקבל אותו גולשן, איזה שער ענק, ואייבינדר עם בישול מטורף חברים, אנחנו עולים פה ל-1-0, בהזדמנות הראשונה, מנשקים את הסמל, עם הקוקו הזה, עם עצמות, איזה שער גדול, חבר'ה, כדור מטורף, מסובב, כמו שצריך, מושלם, ומקפיצים את הכדור הזה מעל השוער בנגיעה אחת, 1-0, דקה 16, קיזוטו עם הכדור, מוסר את זה לרייכרד, יכול למסור, הוא מעדיף להתקדם, בועט את זה, וואו, שטקוס עם הצלה ענקית, עם קצות האצבעות, איזה הרחקה רעה, אוי ואבוי, שוב פעם שטקוס במקום, איזה מטווח. קרן קצרה, יאללה, רק שלא לספוג, בוא נרד למחצית, כן? ב-1-0. יופי, יאללה, בוא נצא קדימה. אנחנו דוהרים קדימה, גולשן שם, פותח מבירים, רוצה לקבל את הכדור, נו באמת, איזה פס נורא, מה זה הפס הזה? ושוב פעם כפר סבא יוצאת קדימה. אבל אנחנו משחקים פה בסוג של בונקר אחרי ה-1-0 הזה. יאללה, מבחינתי זה בסדר, כל עוד לא סופגים. כדור הזה אצל מחלוף, באגף ימין. דיין מחלוף. מרים את זה פעם ראשונה, והנגיחה הזאת, קצת מעל השער, בקצב הזה אנחנו פשוט נספוג. דקה 21. גולשן פותח שם עבירים, הכדור הזה הולך לקראתו, לא טוב, אבל הוא מצליח להגיע לזה. גולשן עובר בין 2, ויש פה שריקה לעבירה, זה מצב מסוכן מאוד. אני מקווה שהוא ייתן לי לבעוט את הבעיטה חופשית. עד עכשיו לא בעטנו בעיטות, אולי עכשיו זאת תהיה הבעיטה הראשונה. בואו נראה את זה. עובר פה בין 2 ומקבל שתי כניסות. אחד משמעית יש פה פאול. לא, אנחנו לא ניגש לבעיטה הזאת, אבל ננסה לקחת את הריבאונד. לא נבקש כדור, לא נפריע. הכדור הזה הולך לעמוד, וואו, והנגיחה הזאת. לידיים של השוער, אבל איזו הזדמנות. מדהים. אנחנו מתקרבים לשריקת הסיום של המחצית הראשונה. אולי עכשיו כפר סבא תצליח לעשות את זה? כנראה שלא. אולי אנחנו ההפך, נצליח לעשות פה 2-0, יאללה גולשן, דוהר קדימה, גולשן רץ על הקו, גולשן ממשיך עם הכדור, מקבל שם גליץ' ויש פה שריקה לעבירה, תוציא לו צהוב, די, אי אפשר ככה, עוצרים אותנו רק עם פאולים, טוען שלא היה פה כלום, בוא נראה את זה פעם נוספת, דנינו גולש לכדור ופוגש גם שם את הרגל של גולשן, בוא ננסה לעשות פה איזשהו טריק, לבקש את הכדור, גולשן מבקש את הכדור, מקבל אותו חלש, צפוי מדי, ואנחנו הולכים לרדת למחצית הזאת, ב-1-0 לנו, הנה גם השריקה לסיום המחצית הראשונה. מבחינתי באמת, למרות שאנחנו בקושי מגיעים למצבים שהמשחק ייגמר ככה, יותר חשוב לי שננצח כקבוצה, אנחנו את הגול שלנו הבאנו, חייבים לחזור לנצח, תראו את הנתונים, כפר סבא שולטת הרבה יותר, בועטת קצת יותר מאיתנו, כולה בעיטה אחת יותר, אבל זה לא מעניין אותי כל עוד 1-0 לנו. דקה 50. רייכרד מקבל את הכדור הזה, מוסר את זה למחלוף, שמחזיר את זה לרייכרד, איזה כדורגל, הנה הרמה הזאת, ושטקוס, פעם נוספת במקום, יופי של שוער. דקה 66, כדור עכשיו אצלנו, בקושי שחקנים עולים, אנחנו לבד, גול שנכנס יפה, בועט את זה עם רגל שמאל, ויש שוער בשער חברים, אבל זאת הייתה יופי של הזדמנות, אנחנו ממש לבד שם וצריך לקחת אחריות. 15 דקות לסיום המשחק, גולשן שוב פעם מבקש את הכדור, אבל הפעם השוער יוצא קדימה וקולט אותו, לא נופל בטריק. 3 דקות לסיום המשחק, מחלוף, מוסר את הכדור הזה לאמצע, יאללה בונקר, כולם למטה, גם גולשן למטה. כדור הזה עולה, מורחק פעם ראשונה, יש פה שריקה לעבירה, אני לא בטוח שהיה פה משהו, בואו נראה. כן, יש פה איזשהו דריכה לרגל, לא יודע. בסדר,
לא נפקה על זה, ואוי ואבוי אם נספוג שתי דקות לסיום. הכדור הזה עולה, מי שנוגח, אין שם אף אחד, וזה יוצא החוצה, וואו, מזל. חצי דקה לסיום המשחק, בועטן מוסר את הכדור הזה אחורה, גולשן בא לבקש את הכדור, לא, אין פה איבוד, גולשן, עובר שם יפה, ושוב פעם עבירה, חברים, אנחנו חצי דקה אחרי התוספת זמן, אנחנו כנראה ננצח את המשחק הזה אם לא יקרה פה משהו קיצוני, אולי ניתן פה אפילו 2-0, בוא ננסה שוב פעם לעשות פה טריק, למרות שזה מצב נהדר לביתה, כן, יש פה כניסה ברגל, יאללה, בוא ננסה לעשות פה משהו. גולשן מבקש את הכדור הזה, אוי ואבוי, איזה רע, אני חייב להפסיק עם זה. אבל מה זה משנה חברים, אנחנו מנצחים 1-0 את המשחק הזה, וזה מה שחשוב. כובשים רק בדקה 14, באמת לא משחק טוב שלנו ברמה אישית, בכלל לא טוב ברמה הקבוצתית, אבל הבאנו נקודות וזה מה שחשוב, אחרי... באמת, אנחנו פתיחת עונה ממש לא טובה, אין מה להגיד, אנחנו עוד רגע מסיימים סיבוב, ואנחנו לא במקום שרציתי. אנחנו בועטים יותר, אבל שוב פעם, השליטה בכדור נוראית, זה לא תלוי בנו כל כך, אבל כקבוצה זה לא טוב, אנחנו מצטיינים, 7.5, יפה מאוד, ברמה האישית, 4 בעיטות, כולם למסגרת, שער 1, 15 מסירות, 12 מדויקות, ו-179.3 מטרים עם הכדור. מבחינת התוצאות, ביתר מנצחת 1-0 את פתח תקווה, בני סכנין 3-1 את הפועל חיפה, נתניה 1-0 את בני יהודה, מכבי חיפה והפועל באר שבע תיקו 0, אשדוד מנצחת 3-1 את חדרה, ועירוני קריית שמונה מנצחת 1-0 את מכבי תל אביב. באמת מחזור נהדר. אשדוד עדיין ראשונה עם 20 נקודות, אנחנו במקום השמיני עם 14 נקודות, כמו מכבי תל אביב במקום השביעי ומכבי חיפה במקום התשיעי. איזה שלישייה, ולצערנו, אחרי המשחק האחרון, אנחנו נפצעים, מבאס, לא נוכל להיות במשחק הבא, אנחנו נפצעים פה לשלושה ימים, כמו שאתם רואים, אנחנו לא בסגל הקרוב, נגד חדרה, נאחל לקבוצה המון בהצלחה, ונקווה שהם ינצחו. אנחנו כמובן מדלגים על המשחק הזה, ואנחנו מנצחים 2-0, נהדר, ביתר וקריית שמונה תיקו 1, מכבי פתח תקווה ובני סכנין תיקו 0, הפועל חיפה ובני יהודה תיקו 1, נתניה 2-0 על באר שבע, כפר סבא מנצחת 1-0 את מכבי חיפה, ואשדוד ממשיכה לנצח הפעם 1-0 את מכבי תל אביב. מבחינת הטבלה, אנחנו עולים למקום השישי, עם אותם נקודות כמו המקום החמישי, קריית שמונה, אשדוד ממשיכים חזק למעלה עם 23 נקודות, 6 הפרש, במקום האחרון, הפועל חיפה, עם 5 נקודות, ניצחון 1 ושתי תוצאות תיקו, ואנחנו יוצאים לדרך, למשחק האחרון לסיבוב הזה, נגד אשדוד, במקום הראשון, חייבים לנצח כאן, בואו נוריד אותם טיפה מהאווירת ניצחונות שיש להם, בואו נוריד להם את הרוח מהמפרסים מה שנקרא, בואו נצמצם פערים למקום הראשון, אשדוד באמת קבוצה נהדרת, אין מה להגיד, לא סתם הם שם, יאללה, בואו נעשה את זה. דקה שישית, כדור הזה של אשדוד, ספורי עם הכדור, מוסר את זה לאגף שמאל, יאללה הגנה, לחטוף את הכדור הזה, בואו נתחיל את המשחק הזה ברגל ימין, רק לא לספוג. עדיין, איזה מלחמה שם על כל כדור. כהן מוסר את זה לשלומי אזולאי, כמה שהוא מסוכן מרחוק, מוסר את זה לדין דוד שנמצא שם לבד, וכבר בהזדמנות הראשונה מעלה את אשדוד ל-1-0. וואו, איזה פתיחה רעה, ואיזה חלק התקפי נהדר יש לאשדוד, שפשוט מוכיחה למה הם במקום הראשון, ולא עושה לנו יותר מדי הנחות, מתחילה חזק, זה הזמן שלנו להוכיח שגם אנחנו מסוגלים, בואו נוריד את התוצאה ל-1-1 כמה שיותר מהר, איזה בסה. דקה 25, שוב פעם דין דוד עם הכדור, עושה את זה לשלומי אזולאי, איזה כדורגל, דוד מקבל שם את הכדור, בועט את זה, ושטקוס עם קצות האצבעות, מציל את הכדור הזה, אבל זה עדיין לא נגמר, קנן עם הכדור, מאבד את זה, יאללה להרחיק, יפה מאוד, יאללה. הזדמנות הבאה, בדקה 40, אנחנו מתקרבים לסיום המחצית, דין דוד, מוסר את זה לאגף שמאל, שוב פעם, כל התקפה פה כל כך מסוכנת, עדיין לא עשינו כלום במשחק הזה, איפה הרמה? הנה היא, וזה מורחק לקרן, מסוכן מאוד. שלומי אזולאי, אחד המרימים הטובים בליגה, אין מה להגיד. מגבה את הכדור הזה מראשון, שטקוס מרחיק את זה פעם ראשונה. יאללה, רק לא לחטוף עכשיו, בוא נרד למחצית במינימום מה שנקרא. נו, תרחיקו כבר את הכדור הזה, זה עדיין לא נגמר, יש פה עבירה עלינו, והשריקה תבוא כל רגע. הנה שריקת הסיום חברים, 1-0 לאשדוד. לא עשינו כלום, לא נגענו בכדור בקושי, לא בעטנו שום דבר, באמת, אשדוד לוחצת ורק במזל זה 1-0. הם שולטים אותו דבר כמונו בכדור, הם בועטים כולה שתי בעיטות, אבל הם משחקים לנו בחלק האחורי פשוט, הם שולטים במגרש לגמרי. דקה 60, שוב פעם אשדוד,
שוב פעם דין דוד מקבל את הכדור, הפעם הוא בועט את זה מרחוק ומגלגל את זה ל-2-0. איזה בעיטה מדויקת, בלי יותר מדי עוצמה, אבל הדיוק הוא מה שעושה את הכל. דוד עולה פה, הצמד שלו במשחק הזה, איזה מבאס, ועדיין לא בעטנו, לא נגענו בכדור, עזבו לבעוט, חבל מאוד. בוא נראה את הביצוע הזה, מושלם, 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 איזה בעיטה נהדרת. דקה 65, ננסה לצאת להתקפה ראשונה, גולשן שם עם הכדור, עובר יפה, עדיין גולשן מאבד את זה, אבל יש פה שריקה לעבירה, יאללה זה יופי של הזדמנות, חייבים, חייבים להתעורר, וואו, 25 דקות לסיום ועדיין לא בעטנו, זה פשוט נורא, אני לא אופתע אם יוציאו אותנו. הכדור הזה עולה, צד שני לא טוב, זה עדיין לא נגמר, הכדור הזה יהיה שלנו, יאללה, בואו צריך לעלות יותר למעלה, נשלוח יותר כלים קדימה, כי חייבים לתת פה גול. בואו ננסה לעשות את הטריק שלנו. גולשן, מבקש את הכדור, מחכה לו, לא מקבל, עכשיו גולשן, מקבל את הכדור הזה, נכנס יפה, לא מצליח לבעוט, חבל מאוד, זה עדיין לא נגמר. בואו ניכנס פנימה, נכנסים, הכדור הזה עולה, גולשן מעביר עם רגל שמאל, וזה 2-1, בדקה 68, יאללה, תביא את הכדור. גולשן כובש פה שער, מוריד את התוצאה ל-2-1, ועכשיו אפשר להגיד שהכל פתוח, הכל תלוי בנו. בואו נעשה את זה, יאללה, שער נהדר, באמת, אין מה להגיד. סוף סוף אנחנו תוקפים וכבר מצליחים לתת גול. השלד לא כזה נורא, איזה הרמה נהדרת, ועם רגל שמאל, סיומת מושלמת. בואטנג יוצא, עזריה נכנס, בואטנג יורד עם הראש למטה, בועד שם בדשא. באמת משחק חלש של כל הקבוצה, אין מה להגיד. שוב פעם, מה זה הדבר הזה? דין דוד דוהר קדימה. אולי נראה אותו עושה פה את ה3-1 ואת השלישי שלו, דוד. בשנייה האחרונה נבלם, אבל באיזה קלות הוא עובר ככה את ההגנה, בלי, אפילו לא עשה דריבל, פשוט רץ. הכדור הזה מורחק, יאללה, דקה לסיום, גולשן עם הכדור, להיות חכם, מוסר את זה יפה מאוד, לא לאבד, גולשן מקבל את הכדור הזה, נכנס פנימה, וזה יהיה קרן אחרונה למשחק, אנחנו דקה וחצי לסיום, הכדור הזה עולה, גולשן לא מצליח להגיע לזה, זה עדיין לא נגמר, טבעת, מה זה הגליץ' הזה? מה זה, לא פנדל, גליץ' ברחבה, הוא מנע ממנו להגיע לכדור, שופט אומר שום דבר, והמשחק הזה יסתיים עוד רגע, הנה שריקת הסיום, 2-1 לאשדוד. איזה מבאס לסיים ככה סיבוב, איזה מבאס לסיים ככה נגד קבוצה במקום הראשון, ולא רק בגלל התוצאה, אלא בגלל היכולת גם, היינו פשוט נוראים ברמה האישית וגם ברמה הקבוצתית, בעטנו בעיטה אחת, אחת, אנחנו והיא גם נכנסה, אנחנו שלטנו יותר בכדור, אבל זה לא מעניין, אשדוד כולם 3 בעיטות, דוד המצטיין, אנחנו עם ציון של 7, בעיטה אחת, 24 מסירות, 17 מדויקות, באמת משחק זוועתי, מכבי תל אביב מפרקת 4-1 את ביתר, קריית שמונה 4-2 את סכנין, פתח תקווה 1-0 את בני יהודה, באר שבע 4-2 את הפועל חיפה, כפר סבא 4-0 את נתניה, ומכבי חיפה 2-0 את הפועל חדרה, כמובן אשדוד מנצחת אותנו 2-1 במחזור האחרון של הסיבוב הזה. אנחנו יורדים למקום השמיני, מתרחקים 9 נקודות מאשדוד במקום הראשון, וואו זה נהיה רחוק מדי, והנה חברים חלון העברות נפתח, אני רוצה לשאול אתכם, תענו לי בתגובות, האם נעבור קבוצה או לא? אני חושב שזה עדיין מוקדם מדי, נתנו פה כולה חצי עונה, יש לנו עוד מה לתת. בינתיים, למרות התוצאות, בסדר לנו בהפועל, אני חושב שאנחנו יכולים להמשיך ולהוביל את הקבוצה הזאת, אבל אני רוצה לשמוע מה יש לכם להגיד. אז זהו חברים, זה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם. תנו לייק, תירשמו לערוץ, נפגש בפרק הבא. חכו להפתעות כי יש המון, חכו לתקונים כי יש המון. יאללה ביי.